יחד איתנו עורכת הדין טליה ששון, שלום שלום, מה שלומך? חג שמח, שבת שלום. תודה רבה. חבר הכנסת לשעבר משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, נכון? שלום שלום. גם לך, שבת שלום. עוד לא שבת, אל תגיד לי שבת שלום. למה? זה רע להגיד שבת שלום? חג שמח מותר להגיד? אני לא מחלל שבת, אנחנו עדיין בתוך יום שישי. אוקיי, עצרתי את זה. כן, אבל זה בסדר. ניר ברה, מה שלומך ניר ידידי? הכל בסדר? כן. בוא נראה את מעברך בראש במהלך השבוע המאוד מיוחד הזה, איך שלא תעשה. בירושלים? בירושלים. בוא נתחיל עם ירושלים לפחות, אתה יודע. לא נחרדתי מזה ולא נהניתי מזה. אוקיי. זאת אומרת, אני חושב שאתה הייתה הכרזה דקלרטיבית שאין לה משמעות מאוד גדולה בהיסטוריה העתידית. לא חושב שהועילה... באמת? אין לה משמעות גדולה? לא חושב, לא חושב שהועילה... בינתיים, אני חושב שטראמפ עוד חצי שנה יכול לעשות... לא פרקטית, לא מעשית. אותו דבר עם זרח ירושלים לפלסטינים. לא חושב שהועילה או שיפרה את חייו של מישהו במקום הזה. כן. אבל גם לא מאוד נחרדתי מזה. אני חושב שיש לנו דברים יותר מדאיגים כרגע שמסתכל על המצב המדיני, מאשר הדבר הזה שקרה בירושלים. אני הייתי שם בשגרירות, אתה נכנס לשם. אגב, איפה זה בדיוק? בארנונה. איפה שעשית פעם ויזה בירושלים? לא, אותו מקום, שום דבר לא השתנה. אותו מבנה, אותו מקום, אותם אנשים, הכל אותו דבר. אם זה היה את הכרם, זה היה מרגש. רק השלט, כן, רק השלט. ארנונה זה מקום שפחות מדבר אליי. טוב, בואו ניכנס לעניינים, עורך דין טליה ששון. אז בואו נתחיל איתך והסיפור הירושלמי הזה והסיפור של השגרירות. ככה שתפי אותנו מה את מרגישה מול זה. תראה, מבחינה מהותית, כן. בעיניי זה תרומה שלילית לכל מה שנקרא איזשהו סיכוי לאיזשהו שלום. Mm-hmm. אני חושבת, כמובן, ירושלים צריכה להיות בירת ישראל, והיא בירת ישראל, ואני מקווה... אז למה לא להצהיר? מקווה ש... אנחנו מתביישים? לא, ממש לא. Mm-hmm. אנחנו הרי רואים אותה וטוענים עליה ומצהירים כבר 70 שנה שהיא בירתנו. אנחנו רק היינו שמחים מאוד שגם מדינות העולם יכירו בה כבירת ישראל. העניין הוא שלהכיר בה כבירת ישראל במצב היום, כשאין גבול לירושלים, כשנעשו בצעדים חד צדדים על ידי ישראל, והם לא הסתיימו בשום הסכם כן. עם העם הפלסטיני, זה אומר, התרגום של הדבר הזה הוא אי שלום, אלימות. זה כמעט תמיד אלימות. היה ככה. סליחה, אז... תמיד אנחנו צופים פני עתיד ורוצים לקוות ליותר טוב. לא, אבל השאלה היא באמת צריך לחכות, או להגיד, אוקיי, בירת ירושלים, גם מדינות אחרות בעולם מכירות שהיא בירת ירושלים, וטוב שכך. במה היא עכשיו נחכה? מה זה בירת ירושלים? איפה הגבול שלה, את יודעת? במה הוא הכיר? יש לך מושג? הוא גם לא יודע. גם הוא לא יודע. אבל הוא הכיר בהצעה שלנו שירושלים היא בירת. אני חושבת שהצעד הזה, כרגע, יש בו תרומה מאוד שלילית. כאשר אמריקה הייתה עד לא יודעת כמה הפלסטינים ראו בה מתווך הוגן, אבל בוא נניח שהם הסכימו לקבל אותה כמתווך. בעבר, היום הוא איזה מתווך איזה נעליים. אגב, טוב לפלסטינים לא לקבל את אמריקה כמתווך הוגן, כי לא. אם זה גרם להם לא להכיר בה כמתווך הוגן, אז זה טוב מאוד בשבילה. כן, זה עשה סדר, אתה אומר. אני רוצה להגיד את זה. הם גם ככה חושבים ככה כבר 20 שנה. עוד מילה אחת, דקה. בואו, אני חייבים לתת למשה פייגלין לדבר. אני מאוד נהנה. אתה מאוד נהנה, אוקיי. כי גם רוצים לשמוע קצת דעות אחרות. אז הנה, בבקשה, אדוני. אני מניחה שאתה התמוגגת. מצב רוח טוב יש לו, אני כבר רואה. בטח, מרגע שהשגיות עברה, יש לי מצב רוח מצוין. אוקיי. בדרך כלל יש לי מצב רוח טוב. נכון, גם זה נכון. כן, תשמע, אי אפשר להפריז או להגזים בחשיבותה של ההצהרה ושל ההכרה האמריקאית בירושלים, בירת ישראל. זאת משמעות... למה, מה זה ישנה לדעתך? זה... יש כאן שני אלמנטים. האלמנט המהותי... כן. העולם מכיר בעיר הקודש והמקדש, העיר שהעולם כולו רואה בה את העיר הקדושה ביותר בעולם, את מקור הקדושה של העולם. אבל הוא גם דבר על קודש וקדושה, אמר טראמפ. לא, אני כבר נותן לך לדבר. אמרת שתן לי לדבר. אתה צודק. אבל טראמפ אמר קודש וקדושה, ודיבר גם על הקודש והקדושה, על האסלאם. צריך להבין, יש כאן מטאפיזי ופיזי ומטאפיזי. לירושלים יש עוצמות משלה שהן שונות מכל עיר אחרת בעולם, שאף אחד לא חולק על כך. רוב העולם רוב האנושות מאמין בתנך ומאמין בירושלים כמקום מיוחד שממנו אמורה לצאת איזשהו כיוון מוסרי לאנושות וכדומה. ההכרה של המעצמה הגדולה בעולם שירושלים היא עירו של עם ישראל, יש לה משמעות אדירה לגבי הריבונות שלנו בירושלים ובארץ כולה. כלומר, יש כאן דבר שבאמת אי אפשר להגזים בחשיבותו. לא, אבל אתה יודע לאיזה ירושלים מתכוון טראמפ? מה? אתה יודע לאיזה ירושלים מתכוון טראמפ? חוששני שכן. או, חוששני, שכן. לצערי הרב פה אני נאלץ בעצם להסכים עם שני היושבים כאן. שותפיך על הפאנל, כן. כן, כי באמת עכשיו השאלה, עכשיו, אחרי שטראמפ פתח לנו שער שכזה,
השאלה אם אנחנו אומרים, טוב, בסדר, אז וממשיכים הלאה, ואז יקרה בדיוק מה שניר אמר. כן. שנמצאת עצמנו עם עוד שגרירות אמריקאית באבו דיס או בג'בל מוקאבר, או שאנחנו מתחילים להגשים את החלומות שלנו, כן. שבשלם חזרנו לארץ הזאת ולירושלים אחרי 2000 שנה. שתן את החלום הכי גדול. שזה אומר למשל, משרד המשפטים כן. יושב במזרח העיר נכון. כבר שנים רבות. למה לא שאר משרדי הממשלה? לא, יש עוד חלק שישבים במזרח העיר. אז הגיע הזמן את כל קריאת כן. הממשלה להעביר למזרח העיר, ובאמת בצורה הזו לסרטט כן. את אותם גבולות שעורך דין ססון טוענת שהם לא קיימים. כן. אנחנו צריכים לסרטט אותם. איפה? בירושלים שמאוחדת, ולהתחיל לחלום על כך שלילדינו ולנכדינו תהיה ירושלים, רוב יהודי מוצק בשני הצדדים. כן, נרדבר. מה שאמרתי, אפשר? החזון של מרופאים יכול להיות מעניין, אבל אני חושב שבסופו של דבר, אם נהיה כנים לגבי החזון שלך, ובוא נגיד שההשגחה האלוהית לא תעזור לנו כרגע. אפשר להסכים על זה רק לצורך הדיון הזה. בינתיים היא הדבר היחיד שעוזר לנו. אבל לצורך הדיון הזה, בוא נגיד שאל תגיד לי בסוף ההשגחה האלוהית. התוכנית שלך בסופו של דבר היא תוכנית של מדינה אחת לכולם, שבה כל האזרחים שווים? נכון. אני שואל. בוודאי, בוודאי. וזה, תראה. אז למה אתה לא אומר את זה? שוויון חזק. עיקרון חזק מאוד. לא, אני שואל אותך... זה שואלים לסנות, מה שנקרא. אני בכלל לא סונת. כן, כן, התוכנית שלי, של מפלגת זהות, מראה בדיוק כיצד ניתן להכיל ריבונות מהים ועד הירדן. אין שום בעיה דמוגרפית, אין שום בעיה של חוק בינלאומי. אתה יודע למשל ש... ראינו עכשיו את ההפגנות של ארדואן ומה שקורה כרגע בעזה. הרי מה עשינו? מה עשינו עם ה... חלומות הללו של השמאל שניסינו להגשים. מה עשינו? הבאנו ארגון טרור. תגיד את החלום שלך, לא שאלתי אותך על שמאל. אני מיד אומר לך. אבל צריך להבין מה אני בא לפתור. את המציאות שיש... צריך גם לזכור שהזמן שלנו קצת מוגבל. כן. המציאות שיש לנו כרגע בעזה היא מציאות שהיא תוצאה של הסכמי אוסלו שהחבר'ה הללו יצרו כאן, צריך להבין את זה. אנחנו צריכים לשחרר אותם 90%, למעלה מ-90% מתושבי עזה רוצים להגר משם. תאפשר להם למשהו. אתה שולח אותם באיזשהו מקום. נכון. אני מאפשר להם ללכת. אני מאפשר להם ללכת. לא, זה פשוט. אותו מיעוט. אותו מיעוט שירצה. זה נכה ברצון? לא ברור לי העניין הזה. רק מרצון. רק מרצון. אותו מיעוט שירצה. ניסית לשכנע אותם? אתה שאלת שאלה, אתה שואלת שאלה. לא, לא, לפני שאני מסכים. אני חושב שאני אשאלה. אז בוא אני אענה לך. לפני... הרעיון שלך הוא הגירה ברצון של פלסטינים. בשמחה וברצון. אתה יודע מה, לא רק שלא ניסיתי לשכנע אותם, הם מגיעים אליי, למשרד, מערי יהודה ושומרון, מגיעים אליי ורוצים לקדם את התוכנית הזאת. הגיע הזמן שנחשוב מחוץ לקופסה כדי לפתור את הבעיה ולא להמשיך ולייצר. בואו נשמע את זה. בואו ניתן לרעיון הזה. אתה, המצב נורמלי. רגע, עכשיו זה מצב נורמלי. מאז שנתנו לך לדבר, לא הפסקת. בבקשה, עורך דין טלי ססון. בואו נתחיל עם הרעיון החדש. על האדנות הזאת. 90% מתושבי עזה רוצים לצאת מכאן. של כן. שותפים. האמת במצבם זה די נכון שהם רוצים לעזוב שם. שהוא מחליט בשביל אנשים אחרים איפה הם רוצים לחיות, ואיפה הם צריכים לחיות, ואיפה הם יחיו, כי זה הרבה יותר נוח יהיה לו. 90% משני מיליון איש ילכו, אז זה יהיה הרבה יותר נוח למדינת ישראל. בעיניי זה דבר שהוא בלתי ראוי, הוא בלתי מוסרי, הוא בלתי חוקי, הוא בלתי כל מה שאתה רוצה רע ושלילי. הוא לא תורם, הוא רק תורם. האמירות האלה, הם תרומה שלילית לביטחון מדינת ישראל. כך אני רואה את זה. רק שלא זה מה שאמרתי. אני רוצה לשאול אותך לגבי הגדר. שלא זה מה שאמרתי. אמרתי, הם רוצים ללכת, לא אני מחליט. אני רוצה לשאול אותך לגבי ביטחון המדינה. אני רוצה לשאול אותך לגבי... השאלה זה, מה אתה מתכוון לעשות בנושא של עזה? זאת אומרת, מה אנחנו כישראלים, נכון, יצאנו מעזה, שלטון החמאס, שלטון נורא, מה אנחנו מתכוונים לעשות עם עזה? מה התוכנית שלנו ומה הרעיון שלנו? הדבר השני, שכן הוא מעניין, הימין עכשיו בשלטון, ואני שאלתי את פייגלין שאלה די הוגנת, שאלתי מה התוכנית, והדבר הכי בסיסי פה... הוא נתן תוכנית. כן, הדבר הכי בסיסי פה, אני נראה שכל הצופים הבינו את הטירוף שבתוכנית, אני גם הייתי... לא, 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 תסביר לי למה הטירוף. בוא נסביר לך למה. אני בניגוד אליך... אני בניגוד אליך, הייתי בגדה המערבית הרבה זמן, דיברתי עם פלסטינים הרבה זמן, תקשיב עד הסוף. בניגוד אליי, אני גר שם. אתה לא גר, אתה לא היית... אני גר שם, אני מדבר איתם. לא, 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 שנייה, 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 תן לי סיים. כן, נו. ואין שום סיכוי בעולם
אין דבר כזה בכלל, וזה שקר גם להגיד זה, והונאה של המאזינים והצופים. אבל להגיד זה שקר והונאה זה לא תשובה. שהפלסטינים יעזבו את הבית שלהם, כשהמאבק שלהם יותר מאשר מאבק לאומי זה מאבק על בית. ולכן אני חושב שדווקא אותי מאוד מעניין לשמוע תוכנית רצינית של הימין. אתה לא רוצה לשמוע. אם פלגין היה אומר לי, אם פלגין היה אומר לי, אני רוצה לספח את השטחים, ולתת אזרחות לכולם, בלי כל הרעיונות האזויים על הגירה, היה על מה לדבר. האופציה של אזרחות קיימת. עכשיו, אני רוצה להגיד אתה תקבל את הזכות לענות, אוקיי? האופן שבו השיח הזה של טרנספר, שעקירת אנשים מביתם שלעולם לא יעזבו את הבית שלהם, הפך לנורמלי בעיני אנשים בציבור, הזחילה הזאת... אבל הוא אמר מרצון, הוא אמר מרצון. נו, באמת. נו, ברצינות. בסדר. חבר'ה, תראו, אתם יכולים שניכם... טוב, בואו נדבר. אתם יכולים שניכם לדמיין לעצמכם דברים אחרים ממה שאמרתי, ולתקוף, ולומר זה הזוי. רק שכחנו... זה לא מה שאמרתי. אמרתי מרצון, הם ועוד איך רוצים ללכת, על פי הסקרים שהם עצמם מפרסמים כל הזמן, והם אומרים לי את זה, והם מתים ללכת, והם גם הולכים בפועל. אבל המציאות לא מעניינת אתכם. לא מעניין אותנו. זו המציאות? בואו נאמר לך מה המציאות. אתה מתכוון במציאות? אבל השאלה היא באמת 90% מובנים ללכת. חבר'ה. להגיד שרק מה שהשמאל הקיצוני... איזה בו שמאל קיצוני? הם רוצים ללכת מעזה? המנכלית של הקרן יושבת כאן, זה לא שמאל קיצוני. אני לא מנכלית. או בוט אבר. לא משנה, זכותה, כמו זכותך, כמו זכותו. אז אני רוצה, זה לא ריב. ברשותכם, זה לא ריב. אבל חייבים להקשיב. אוקיי. בגלל שעם כל הכבוד, מי שיצר את המציאות ההזויה הזו בעזה, שהובילה ב-20 השנים האחרונות לפי 6 יותר הרוגים, ופי 20 יותר פצועים, ולמעלה מטריליון שקל הוצאות, למעלה מטריליון שקל הצעות, אלו רעיונות העבעים הללו. אז הגיע הזמן אולי... אנחנו על מה מדברים פה? אז הגיע הזמן אולי להקשיב לרעיונות אחרים, ולהביט נכוחה למציאות. אנחנו באנו לדבר על המצע של המפלגה שלו? הם רוצים לעזוב, למה הם לא עוזבים? בגלל שהם סגורים שם כמו במחנה הריכוז. למה שאמרתי. אני אף פעם לא מקשיב. תקשיב. אז זה אני. רגע, הוא שמאל קיצוני הזוי. תראו, אם אתם רוצים, אם אתם לא רוצים להקשיב, ורק לטעון שכל האמת, כל האמת ירדה מהשמיים אליכם לכיסאים, ולהמשיך לגרור את עם ישראל לאן שגררתם. אל תדבר כפוליטיקאי, לפחות, אני שאלת אותך, באופן רציני, ובאמת אני לא רוצה לשמוע מה התוכנית שלך. חבר'ה, אבל תראו. זה מופע יחיד. מופע למרכז הליכוד, נו, בסדר. זה לא מופע למרכז הליכוד, אבל אתם ממשיכים... סכם במשפט, מה התוכנית? להמשיך ולהתחפר ברעיונות שהובילו אותנו ממש לאבדון. אוקיי. צריך להוביל אותנו למסקנה שמשהו בקונספציה לא היה נכון. אוקיי. הרי מצבנו לפני אוסלו היה פי 1,000 יותר טוב ממה שהוא היום. אני לא בטוח. אז בוא נבין קודם כל שהחבר'ה עלינו... אני לא בטוח, אני אתן לך הוא... אני חושבת אבל לא טוב. ישנן עוד שתי עובדות. שנייה. ישנן עוד שתי עובדות. העובדה האחת היא שהם רוצים ללכת. העובדה השנייה היא שאין בעיה דמוגרפית. ויש פתרון. עורך דין ססון. בבקשה, נתחיל לך עוד אפשרות, כן, לענות לדברים של פייגלין. תשמע, זה ממש בעיניי לא ראוי לתגובה. לא ראוי ולא ריאלי. לא ראוי להתמודדות. לא ראוי להתמודדות. לא, משום שהוא מציג כאן טענות, כביכול עובדות שאין בהם כלום. כן. שהוא טוען על עם טוב. שלם שרוצה לברוח ממקום מגוריו, מאדמתו, מהמקום של... אחרי שישראל ב-48 הם ברחו לשם ממה שהיום... אורי, זה כותרות מעניין. לא אומרים את זה, לא אומרים את זה. הם אומרים זה. עכשיו עורך דין טליה ששון מדברת. אז תשמע, אני... מגיע לציבור לשמוע את האמת. אבל הוא שומע. הציבור, אני חושבת, הוא באמת לא שומע את האמת כבר הרבה שנים, כדאי שישמע אותה. המצב שלו הוא לא טוב. אנחנו נמצאים במצב של שליטה צבאית, בשטח שהוא לא שלנו, שאין לנו ריבונות בו, והוא בגדה המערבית, והגיע הזמן שנחשוב איך לפתור אותו, ולא להכניס אותנו לתוך סיטואציה של מדינה אחת מהירדן לים, שנאבד את מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי ומדינה דמוקרטית. את לא אוחזת בעובדות. ואנחנו בדרך לשם. אני חייב להגיד לך שנורא מעצבן אותי שדווקא היה אפשר לנהל כאן דיון די רציני, ואני גם חושב שאלתי את פייגלין שאלה די רצינית, וזה, אבל מה שזה מראה, וזה כן מעניין, תראה, הוא מדבר על אוסלו, האמין בשלטון כבר ברציפות 10 שנים. בינתיים,
אם מסתכלים על התוצאות בשטח במצב הביטחוני, שנייה, לא, רגע, רגע, די, תפסיק. אין לנו זמן, אין לנו זמן. יש אירוע בארצות הברית שאנחנו רוצים, כן. ראינו שהימין בשלטון, והוא מדבר כאילו הימין באופוזיציה כבר 20 שנה. א', הימין צריך לשלוט ולהציג תוכנית. אם הוא לא עשה כלום בעשר שנים האחרונות, אי אפשר כל הזמן רק לבכות על מה שהיה באוסטר. ניר, בהצלחה עם הספר. בהצלחה. אגב, מה שאמרת עכשיו, אנחנו חייבים לסיים. כן, תודה לכולכם. שלום. תודה רבה. שבת שלום. אתה אמרת שבת שלום עכשיו. כן, עכשיו הולכים לקראת שבת. אוקיי.